אנחנו היום באירוע של מרוץ חיל האוויר הראשון בבית הספר לנ"מ. האירוע עצמו מכנס את כל חיילי ונגדי, קציני חיל האוויר, ביחד עם נציגים מכלל החילות והחטיבות בצה"ל. יש לנו נוכחות נוספת של תושבי רמת נגב, ובאנו לפה בשביל לרוץ. 3, 2, 1, בהצלחה! הרעיון הזה עלה כדי לעודד את תרבות הספורט והכושר הקרבי שיכול להפוך אותנו באמת צבא מנצח, גם פיזית וגם מנטלית. חשבנו לעשות את זה ביחד עם רמת הנגב. פניתי לשמוליק ריפמן היקר, ושמוליק נענה מיד ליוזמה הזאת. בקיצור, יש לנו פה נציגות יפה של הקהילה מרמת הנגב, יש פה אנשי חיל האוויר, אנשים מצה"ל, וכל הרעיון זה באמת צבא וקהילה עובדים ביחד למען הנגב, למען הספורט, למען הצבא. אנחנו מטריאטלון רמת נגב, אנחנו חברי איגוד הטריאטלון, אנחנו משתתפים בתחרויות בצורה רציפה. אנחנו משתתפים בסביבות 12 חבר'ה, הבאנו גם ילדים. נפלא, ארגון מדהים. סדר, ניקיון, רק צבא, שלא ירד גשם. מזג אוויר טוב, הרבה צעירים, לא צריך יותר מזה. היה מצוין, היה קשה בהתחלה, עד שמתחממים, אחר כך זה נגמר מהר מאוד והיה כיף. זה מוזר, כי אני קטן ו... וכולם פה חיילים וזה... שיתוף הפעולה הוא שיתוף פעולה טוב יחד עם כל הבסיסים שיש לנו במועצה. אני מקווה שנמשיך את היוזמה, אני מקווה שאם יהיה מרוץ בשנה הבאה נביא גם תלמידים. המרחק של 3 קילומטר יהיה עממי לתלמידים, ואני מקווה שנוכל להרחיב את שיתוף הפעולה. 10 קילומטר בקטגוריית אזרחים, אני מתכבד להזמין במקום השלישי את יובל סברואי, במקום השני יגאל דהן, ובמקום הראשון אופיר שורר. מרוץ חיל האוויר הראשון, יוזמה יפה מאוד. הוא מסמל 3 מהדברים שחיל האוויר חורט על דגלו. האחד, כושר גופני, שהוא ערובה לחיבור לבבות וגם חיזוק הנפש. השני, בדרום, ולא מספיק להביא לכאן מטוסים ומסלולים, כמו להביא לכאן גם חיים. וזה אולי אחת היוזמות, או זו אחת היוזמות, או אחת הדוגמאות, איך מכניסים גם רוח. והדבר השלישי, והאורחים החשובים מהזרועות האחרות, מעידים יותר מהכל, גם שיתוף פעולה. מי פה מחילות אחרים? חיל הים. חיל הים? יפה מאוד. איפה חיל הים? תרימו. טוב, פעם הבאה תזמין אותנו למסחה.